ואנחנו הבנים של עם ישראל, אנחנו הבנים של יעקב. ברצונו הקדוש ברוך הוא נתן לנו, ברצונו הקדוש ברוך הוא נתן לנו, שיבוא משיח בן דוד, אתם כולכם, תצלם רגע את כולם, תצלם את כולם. אתם כולכם, אתם תהיו עבדים שלנו, אם תהיו ראויים, אם תתנהגו יפה. אתה רואה את הציצית הזאת? על כל ציצית אחת כזאת אתם תתפסו, ואתם יודעים שזה האמת. אז עכשיו, כדי שיהיה הכל בשלווה, ואנחנו רוצים שיהיה בשלווה, חצי, אני גם רוצה לזרוע, וחצי אתם תזרעו. בסדר? ואתם, אם אנחנו נרצה, אתם תהיו העבדים שלנו. רק אם אנחנו נרצה. עכשיו, כרגע, אנחנו לא רוצים לעשות בעיות. אנחנו אומרים, אתם רוצים לחם, אנחנו רוצים לחם. עזרה חצי. בסדר, אנחנו ניתן לכם לחם, אבל אנחנו, זה אדמה שלנו, לא ניתן לך. מותק, אמרנו שיש שלום ויש שתי מדינות. מדינה בשבעים בשבע. צריך לי נחתי, אללה. תלך, תעשה לחם במדינה שלך. פה זה המדינה שלי. לא, זה לא נכון. פה זה ארץ ישראל. זה לא נכון. לא נכון. פה זה ארץ שלי. וזה של אבא שלי. האדמה הזאת של אבא שלי. האדמה הזאת היא לא של אבא שלי. של אבא שלי. האדמה הזאת... הנה, זה יש לי ניירות, זה של אבא שלי. האדמה הזאת זה שלנו, של ארץ ישראל, של יהודים. לא, של אבא שלי. אתה יודע טוב.